יום בחיי איתן הפרדסניק, זכר, חקלאי, שם קארט ולא יוצא לפרדס, הולך לפרדס, פוגש את חומסקי הגבר, זבם, כותב תפוזים, זכר, של מי את? מתות על זה, נרבה קפה וסיגריה עם יואב, היי בשחד, גורמה, חינוך, קרב קלמנטינות בפרדס, לך ילדו קצת, מדרבקים קפה וסיגריה שאחרי חדה, של מי את? נותן אימון של זכרים בחדר כושר, זכר, חקלאי, מלגזה, אלמניה, חומסקי, מארגן ערב בפאב לחבר'ה הזאבים, מחכה לחבר'ה הזאבים שיבואו. על החבר'ה, מי שלא מכיר חינוך, יאללה! נותן רוורס עם עגלה. אני נירו בארץ, למה אני לא רן חומסקי?